הבדידות חונקת אותך. אם גם את מרגישה שהתגובות בפייסבוק אינן מספקות אותך, או שאת מוצאת את עצמך משוחחת לעתים תקופות מדי עם חפצים בביתך, את זקוקה לחברה אנושית. אבל מה אם שנים לא יצאת מביתך ואת חוששת שכישורייך החברתיים עבדו לנצח? לחברת ג'נטריקס יש פתרון. קלוניל. קלוניל מבית ג'נטריקס היא ערכה ביתית שתאפשר לך לשכפל את עצמך. כן, אותך. ב3 שלבים פשוטים וללא המתנת הריון. כל זה רק ב199 שקלים בלבד. איך זה עובד? פשוט. על מנת ליצור את השכפול הראשון שלך, קחי ביצית בשלה אחת מתוך גופך. הניחי אותה במרכז צלחת קלוניל, ועליה תפתפי 5 טיפות של נוזל קלוניל. הכניסי את הצלחת למיקרוגל שבביתך, והפעילי את הטיימר על 30 שניות. כעת תניחי את הצלחת על עדן החלון, והמתיני שעות ספורות עד להשלמת התהליך. כשתתעוררי בבוקר שלמחרת, השכפול שלך יהיה בגודל סופי ומוכן לשימוש, ויקבל אותך בזרועות פתוחות. כמה פשוט! איזו שמחה! כעת רק נותר להצטלם לפייסבוק. קלוניל! לא עוד בליינדטים מביכים, לא עוד ניסיונות כושלים לגנוב זרע, לא עוד הריונות מעייפים שגורמים לך להיראות כמו פרה והורסים את גופך לנצח. כי מהיום מין הוא הנאה ורבייה היא קלוניל. את הערכה ניתן להשיג עכשיו בבתי המרקחת ובאתר הבית של חברת ג'נטריקס ב199 שקלים בלבד. רוצה יותר משכפול אחד? מבצע! קני ערכת קלוניל ב199 שקלים וקבלי 2 צלחות קלוניל נוספות ב29 שקלים בלבד. המוצר אינו מומלץ לילדים מתחת לגיל 14, לחולי סוכרת ולנשים בהיריון. חברת ג'נטריקס אינה אחראית על טיב המוצרים ורשאית לבטל את המבצע ללא הודעה מוקדמת.